נמצא שני במים, פלויה, ירדן, קרים, פלויה, אנסטסיה, נטע, גלי, אמילי, ועדי. ולהגיד זמן טוב להעניק את המדליון, אבל אני חדש לזה, כי זה בצורים. המקום השלישי, עם הקבים שלך, זהו. במקום השני, דני יבשים פה, והפועלונים פה אדום שקיעה נתניה, 2:55:07. יונתן, אתה חוזר עם שקר. וראשון, יונתן קריאת ביאלי. הלוק יש 12, דניאל אייפל. 2:53:99. ותודה לשי שפנר, יושב ראש איגוד השקיעה שמעניק את המדליות. וקלואי עוד 50 מטרים לאנסטסיה, נטע מסתובבת אחריה.